מרכז חוזק חוסן לדובים היה להביא את הדובי, לשאול אותו איך הוא מרגיש, ושזה יהיה ערוץ להגיע בעצם לרגשות ולתחושות שלו. אנחנו נותנים פה מענה טיפולי אמיתי בשעת משבר בילד, באופן שמקנה לו כלים, מעצים אותו, מאפשר לו, בזכות זה שהוא מטפל בבובה, זאת אומרת הוא הדמות החזקה, הוא למעשה מטפל בעצמו. בהתחלה אמרו בית חולים לדובים, זה לא היה ממש ברור מה זה, והגענו לכאן, ולאט לאט אנחנו נחשפים לראות את כל השיח סביב הרגשות, סביב הטיפול בדובי, וכל מה שזה אומר. זאת התערבות קצרה, ממוקדת, להפחית ולהתמודד עם רגשות קשים ומורכבים בתקופה הזאת, ואני אשכרה חושבת שזה עובד. ועכשיו אתה רוצה שנחבוש לו את המקום אחרי הזריקה? כל דבר שהוא סביב תחושות בתקופה הזאת זה מבורך. וכל דרך שאפשר לדבר את זה ולהוציא את זה ולהגיע לילדים, אין טוב מזה. זה משמח אותי לראות הילדים חופשיים ועובדים ופועלים, וגם משמח לראות את הנתינה הזאת, את המערך הזה שקורה, שהוא מאוד לא מובן מאליו.